החלוקה בין בלק לבלעם זה בעצם החלוקה בין שתי סוגי רשעים. הסוג רשע הראשון נקרא חיות רעות שם בלקוטי מוהר"ן, שזה, אם נתרגם את זה בחסידות של חב"ד, זה נקרא כנגד המידות, מידות הרעות. והסוג השני של רשעים הוא יותר שורשי, הוא נקרא מצח הנחש. בכינוי של רבנו בלקוטי מוהר"ן שם נקרא פור מרשע, זה רשע ירא, כן? שזה אחד שהוא לא, הוא לא נראה עם מידות רעות, הוא לא נראה גם, הוא נראה פרוש, הוא נראה, כן, הוא נראה ירא. הוא מתקשר עם העליון, יש לו דעת עליון, כמו בלעם, כמו לבן, אפילו עמלק, יש לו קצת בזה ראשית גויים עמלק, הוא קשור לראשית. הם כולם קשורים שם קצת לנקודה הזאת. וזה לא, יש איזה תקשורת גם בין בלעם, לבן, עמלק, יש שם באותיות גם, עמלק, כן, יש, זה למד קוף, בלק זה למד קוף, בלעם זה בית למד, לבן זה בית למד, יש פה השם שמואל מביא על זה כל כן, קישורים. הנקודה שיוצאת מכל הנעל זה שה... יותר קשה לזהות מצח הנחש, הוא יותר בעייתי ויותר קשה לזהות אותו. יותר בעייתי קשה לזהות אותו, הוא גם יותר בעייתי כי הוא השורש. כן, כשאתה מצליח למגר אותו, אתה מגר גם בעצם את התופעות שלו אחר כך, שזה המידות. אז זה, כן, כמו שדיברנו כבר עשרות פעמים, אדמו"ר זקין מביא את זה גם על בין המצרים, ההבדל בין חורבן בית ראשון לבית שני. שחורבן בית ראשון, ירדנו לגלות ל-70 שנה, וזה לא סתם 70, כי זה כנגד שבע המידות, ובאמת זה היה גילוי הרעות שפרות דמי עבודה זרה, זה היה הדברים יותר גסים, זה נקרא קליפה גסה, ולכן גם אחרי 70 שנה תיקנו, כי כשאתה בקליפה גסה יותר קל לתקן. זה נראה יותר חמור בחוץ, אבל זה יותר קל לתקן. הקליפה הדקה, זה היה כנגד צינת חינם, יותר קשה לתקן. לכן אנחנו, אדמו"ר זקין כותב, שאנחנו אז 1800-1900 שנה בגלות, 1800 שנה כותב, ואנחנו כבר 2000 שנה בגלות, כי שוב, אנחנו נמצאים בגלות לבירור ולתיקון, והתיקון לא אוכל להיעשות כי הוא דק, כן? הוא דק עד כדי כך שקשה עושה עליו תשובה, כן? זה הנקודה של קליפה דקה. אז פה זה נקרא מצח הנחש. אז זה בלק ובלעם. אני קופץ, הוא מתחיל עם זה באות עין ב', אני כבר קופץ לעין ד'. תסתכלו איתי. לא, אתם יודעים מה? נלך לעין ב' בפסקה השלישית. זה בחינת בלק ובלעם, כי בלק דרשו רזל שבא להלוג דמן של ישראל, בתף ממזיין. וזה בחינת חיות רעות, הדורסים וטורפים שבאים לדרוס ולטרוף ולשפוך דם. זה בחינת המסיתים והמדיחים שהולכים בדרכי תאוותיהם בניאוף וכל התאוות רעות. אף על פכן אומרים דברי רחמותיהם הרעים, מוכחים ללך בדרכיהם. וזה ידוע שכל התאוות, בפרט תאווה כללית, זה גם ברית, בא ידי אחירת הדמים. זה ללוג דמם של ישראל, כן? זה בלק. להשחיד דמיהם חסשם על ידי ריבוי תאוותיהם, ולהשים עצמם בחוכמות של הבל. וכאשר הוכיח סופם, על תחייתם שהפקיר בנותיו לזנות, בשביל להטעות ישראל. כי בלק היה מלך, וכל המלכים לסדרה חיים, הם מכינים לתחיות רעות, כמבואר בדניאל, זכריה וכו'. נמצא שבלק הוא מבחינת החיות הרעות שמחמי הטבע, דורסים וטורפים רבים מני עמנו. אבל כוח בלק מאיפה הוא מגיע? מבלעם הרשע, שהוא בחינת שורש חוכמת הטבע, זה מצח הנחש, שהוא בחינת רשע ירא, זה אפור מרשע, כן? שראה את עצמו כצדיק, הוא פרוש ולא רדף אחר הזנות, באמת היה מאוס תאוותיו יותר מכולם, כי בצנעה עשה מעשה ישות עם אתונו, על פסוק הסכן הסכנתי, וכן נמצאים גם את הרשעים כאלה בראשי הכיתות שלהם, רובם נודע אחר כך על כל דרכים ומעשים הרעים, וכן ניכר מתוך ספריהם דעותיהם הרעות שהם חותרים לסתור חשום כל דרכי התורה ואמונה הקדושה. וכל זה מבחינת בלעם, שמבחינת מצח הנחש שורש חוכמת הטבע, שאינו מראה ומגלה רשעותיו לחוץ, רק הוא מסית ומפתה ומדיח בסברותיו הרעים, כאילו כוונתו אל האמת, והוא קליפה חזקה לו כל כך, עד שקשה מאוד מאוד לסתור דעותיו וסברותיו ומזויפות, כי כל משגנים פלאות ונוראות בתורה וחוכמות אמיתיות צריכות להיות דקים ונפלאים בחריפות בקיאות גאות וסתרות נשגבים, שאי אפשר בשום שכל אנושי להשיגם, כי מידי שפע אלוקי. על כולם הוא חותר לסתור ולכפור בו לכל דרכי סברותיו מזויפות, ועל כן נקרא בלעם שרוצה לבלוע ולעלים ולהסתיר הכל. וזה שאיתה בדבריו ז"ל, הוא בקליפה כנגד כל התורה,
שהוא על ידי, שניתנה על ידי משה רבנו. כי הבית של בלעם זה בית של בראשית, שהוא התחלת התורה, והלמד של בלעם היא כנגד סוף התורה, שזה ישראל, כן? סוף התורה, שמציין בלמד. והעין זה 70 פנים של התורה, והמם זה 40 יום שניתנה בהם תורה. כמו שכתוב בתורה, בקרוב עליי מראים, היינו שהוא קליפת מאה כל כך שרוצה להסתיר עליהם לפנות ולראות זכרות כאלה שמורים בהתגליה, בהתקסיה, בכל התורה כולה, מן הבית של ראשית, עד הלמד שעיני כל ישראל, אשר כל רואי ישתומם ויעמוד ומרעיד, כי הכל רואים ומבינים כל מי שיש לו מוח בקודקודו, שאי אפשר לגלות תורה קדושה ונוראה כזאת, כי אם מן השמיים, הידי נפואת פנים פנים של משה רבנו, ובפרט כל סודות עצמות ונזכרות שבו יתחיל לגלות תנאים והצדיקים, אשר תסמר שערות האדם ורואים עין בעין כי רוח השם דיבר בם, כי אי אפשר לגלות כזאת בשכל אנושי בשום אופן. וכל השבעים פנים שהתחילו לגלות מעט למעט מהם, כל מה שיגעה משה רבנו ב-40 ימים, שלוש פעמים הרי הוא עשה את זה. לחם לא אכל, מים לא שתה, שלא נשמע מעולם שיהיה נמצא איש כזה בקדושה, שלא יאכל ולא ישתה 40 יום רצופים. כל נורות העצומות האלה, אותות מופתים, כל המורה הגדול שעשה משה, הכל כאשר לכל הם רוצים להסתיר ולהעלים ולומר שהכל מרמז על דברי חכמות היוונים, אריסטו וחבריו יימח שמם, וכל זה מבחינת בלעם שכנגד תורה וכל בחינותיה, כי מבחינת מצח הנחש שורש חכמת הטבע. טוב, מה שחשוב להגיד פה, עם כל זה שקראנו, אתם יודעים מה נקרא הצופרות, ככה שהם כבר זרמנו, עד שזה סמוך, גילו נבלותם לעין כל מדפיסים בכוחיהם הרעים שכופרים לגמרי בכל דברי הזוהר הקדוש, כל דברי הקבלה, מחציפים פניהם, אומרים שכל ספר הזוהר הקדוש תיקונים להיות סמפיר בשימן וחבריו, אשר כל בר דעת מבין שדברי הזוהר הקדושים התיקונים אי אפשר לגלות כי מעל רוח הקודש גבוה ונורא מאוד שופיע על צדיק קדוש כמותו של רבי שמעון ובנו שישבו 13 שנה במערה. וכן כתבי אריזה על כמו שכתוב בהקדמת עץ חיים שכל מי שמסתכל בו באמת יעיד שאי אפשר בשכל אנושי לגלות חידושים ותגלות כאלה והם רוצים לעקור ולסרוך שלום בעניינים מסגבים כאלה לא תהיה כזאת בישראל. אוקיי, לפני שממשיכים באות הבא שהוא אולי אפילו נדלג, אני צריך להבין, אנחנו כאילו פה כשקוראים את זה, זה נשמע מאוד מאוד ברור שוואלה, באמת, מה אם יבוא איזה מחקר אחד מתייבן, ברור שאני אזרוק אותו מכל המדרגות, ואם רבשים אני אגיע, ברור שאני אלך איתו. אבל הדבר הזה לא כזה פשוט, כי הרבה פעמים אנחנו, אנחנו יכולים בעצמנו, קודם כל, אנחנו בעצמנו יכולים ללמוד ממקום כזה, כן? ממקום כזה מחקר שהוא לא, לא דווקא ששם אנחנו הולכים לכפור בכל התורה כולה, אבל אנחנו לומדים ב... כן, ממקום כזה שהוא לא מהמקום של תורת השם טבעה משיבת נפש. והוא גם אצל... בדורות האחרונים, בלי להגיד שמות, חלק מהשמות אפשר להגיד, כן, אם זה שבתאי צבי, שוב, על העבר יותר קל להגיד, כי העבר מי שנפסל, נפסל ואפשר להתקדם. על העתיד ועל ההווה, אני לא מדבר על אנשים שאנחנו לא יודעים. אבל מהעבר אנחנו יודעים שצריכים להיזהר, כן, זה שוב, בשבתאי צבי שזה יחסית טרי היסטורית, כן, יחסית למתייוונים וכאלה, אז זה ברור היסטורית שהיו גדולי עולם איתו, זאת אומרת, זה לא היה דבר כזה פשוט, כן, כנראה שהמקום הזה היה מקום מפתה, והוא לא רק אמר, טוב, אני כופר בכל התורה כולה, תעקבו אחריי, אף אחד לא היה רץ אחריו, כן, כנראה שהיה שם כוחות, היה שם נשגבות, היה שם דעת עליון, היה שם כוונה לאמת. היה שם דברים שהם מאוד מאוד דקים, שקשה לך לעלות עליהם, שבסופו של דבר, כן, ידוע מהבנים של התז, הרי היה רעש גדול בזמן שבתאי צבי, האם ללכת איתו או לא ללכת איתו, כידוע שהוא כבר הגיע למצב שפה אני חושב שכבר התרחקו ממנו, אני לא מכיר מספיק היסטורית את ההיסטוריה שלו, אבל שהוא כבר אמר, הרי הוא אמר שמשיח יבוא, זה הזוהר אומר, יבוא להמתיק את המר למתוק ואת הרע לטוב ולהפך איתה פחה שאוכל לנאורה. אז זה בית מדרש של משיח. אז הוא אומר, אם הגיע משיח, צריך להתחיל לעבוד ככה ולהעלות הניצוצות מכל דבר. אז הוא תיקן שאומרים ברכות על עבירות, ברכות השם, כאילו אמר, המשיח שונצו הציבנו, לעשות עבירה. עכשיו, לנו זה נראה, מה פתאום, כן? ברוך השם, ברוך מתיר אסורים, איסורים, כן? זה הגיע הזמן שאת הניצוץ אפשר גם להוציא מהרע. עכשיו זה, כל החסידס מלאה מזה, 200 שנה אחרי זה, או 100 שנה אחרי זה, כן? זה אולי אפילו ברור למה מסנגדים כל כך התנגדו, כן? אם אתה הולך להמתיק לי עכשיו בכל נקודה רע את הטוב,
לראות את הטוב בכל דבר רע, אז דבר מפחיד אחרי שאחד כזה הגיע ואמר, בוא נברך על עבירה. עכשיו אני לא יודע, יכול להיות שבשלב זה כולם פרשו ממנו, אבל בגדול, יבוא יום שנמתיק את הרע לטוב. יבוא יום שהחושך יתהפך לאור. זאת אומרת, זה תמיד בא עם איזה יסוד מאוד אמיתי, ועם יסוד מאוד מפתה שהוא תיקון השלם. כן? הוא התיקון השלם, והנשמות העייפות של הגלות רוצות להגיע כבר לשם. אז מגיע אחד כזה, ויש לו גם כוח. יש לו גם כוח עליון. אז אפילו גדולי דור יכולים לפעול לפח שלו. כן, אז ידוע שאני שמעתי את זה בשם הרב גד, שהתז, הוא לא היה באזור שלו, הוא רוצה לבדוק מה עניינו. אז הוא שלח את הבנים שלו לבדוק אחריו, אחרי שבתאי צבי. ואז הם חזרו, הוא אמרו, תהיו איתו איזה זמן, איזה זמן. בדקו ככה, בדקו ככה, וזה באמת סיפור עליו סיפורים של גדול העולם. הוא שאל אותם איך הוא יושן בלילה. על איזה צד? או שאיך הוא אומר קריאת שמע, על זה, הוא אומר על הגב. או יושן על הגב, שחוץ מזה שיש בעיה בזה של פגם ברית, אבל זה ברגע שאתה הבין שסעיף שולחן ערוך הוא לא מקיים, זה לא משנה מה הגובה שלו. זה, דיברנו על זה הרבה, גם השבוע דיברנו על זה בשיעור אחר, שהמדד של צדיק זה לדעת איפה הוא לא נופל, לא איפה הוא טס לגובה. טס לגובה, הרבה טסים לגובה. הבעיה שלנו זה גם על עצמנו, שאנחנו טסים לגובה, שמרגישים את כל האנרגיות, כל הכוחות, את כל הזה, אז אנחנו מאמינים בנקודה הזו הכי הרבה. עכשיו, יש מה להאמין בנקודה, כשאתה טס לגובה, תשאב מהנקודות האלה, תיקח מהאנרגיות האלה, כן? מגיע חג, מגיע זה, זה מין עילוי כזה שתשאב משם, אבל תשאב משם, אל תחשוב ששם זה אתה. כן, זה כמו שדיברנו על המקיפים והפנימיים, שכל עניין של הצדיק זה להוריד לך את המקיף לפנימי בצורה מבוקרת, בלי להוריד את האור של המקיף, כן? בלי להוריד את האיכות של המקיף, להכניס את זה לתוך הפנימי, זה דבר, זה מלאכה, כן? זה המלאכה של צדיק, ככה הרבה כותב ברבה מקומות. בעיקר במאמר האחרון שהוא כתב, בגיון תמוז, שהוא חילק בבת הצווה. אז זה הנקודה של צדיק אמיתי. עכשיו, שוב, גם צדיק אמיתי יש לו גבהים, כן? על אף שכידוע שמדרשים ויש זוהר ויש כתבי אריזל ויש הרבה ספרים שכותבים, שהגבהים של בלעם דווקא היה נראה שהם מגיעים יותר גבוה ממשה, כן? יש דברים שהוא הגיע יותר גבוה ממשה, אבל בסופו של דבר, שהטון לא עושה מה שהיא רוצה, מה שהוא רוצה, היא דורכת לו על הרגל, כן? מועכת לו את הרגל, אז זה היה גנות לעיני שרי מואב, שרי מואב, כן? איך, בוא נע, מה אתה מוציא חרב? היא פותחת את הפה, כאילו, מדברת איתך, כן? מה אתה מוציא חרב על... לפני שנייה, כן, איך המדרש המביא, הרש המביא, אתה הולך למגר אומה שלמה בפיך, מה אתה חוטף פתאום קריזה עם חרב שעל חמור, קודם כל חמור, בסדר, זה כולו חמור, דבר שני, גם תגיד שזה חמור קדוש, אז אדרבה, אז הוא מדבר איתך, אז תתייחס, כן, הביאו לך את זה כבר רמז משמיים, אתה הולך, אלא מה, באמת זה מתגלה באנשים הגבוהים והגדולים האלה, שוב, הוא באמת תקשר עם י' כבב, כן? זה לא בדיחה. זה לא איזה כישוף. אבל שוב, אם בירידה אתה מתרסק, אז העלייה שלך היא לא נכונה. כן? היא במקום, היא מקום לא טוב. כן? ושוב, זה בעיה אצל כולנו, כן? אנחנו כולנו באותה בעיה שבעלייה, אנחנו באש, שבירידה אנחנו מתרסקים. צריכים ללמוד מצדיקים איך בירידה נשארים גדולים. כן, נשארים עם הראש מעל המים, נשארים בשמחה, בסדר, זה העבודה. אבל זה הנקודה הזאת פה שהוא אומר, שזה כל המחקרים, כל הזה, רוצים להעלים על הבית של התורה ועל הלמד, ועל העין שבעים פנים לתורה ועל המם ימים. זה לא סתם איזה העלמה שאתה, כשאתה רואה את זה, אתה אומר, בוא, אני מתרחק ממנו. זה העלמה כזאת שאתה בסוף הולך למקום הלא נכון. כן, צריך לדעת את הזהירות שבזה. טוב, בוא נקרא בזה עוד טיפה, עין ג' ועל כן כשראה בלק שישראל מתגברים שלא כדרך הטבע עד שלא היה לו כוח בעצמו נצחם, על כן שלח אחרי בלעם שהוא מצח הנחש, שורש חוכמת הטבע, אולי בכוחו יוכל נצחם. וזה שכתוב בספר קודש שעובדה דבלק היה בעובדה, במעשה, עדי זה גוף תמה, ומעשה בלמם היה בפיו, במללה, כן? כי בלק הוא בחינת חיות רעות שנגברים על ידי תאוות ניאוף, ועדי זה מכסים דרכי כפירותיהם בעולם כדי שיכולו להימשך את תאוותיהם. לא עבדו ישראל עבודה זרה, אלא להתיר להם הריות.
ובלעם היה תמה יותר ויותר, והתחכם יותר והחביב הסתיר אישתו, וכל כוח היה בפיו שהיה יודע כשפים ושמות התאומה הרבה, וכל החמות שחמי הטבע, שכל המחקרים שעכשיו הכלולים בהם, שבכל זאת היה מתגבר, שכל זה היה מתגבר לסתור ולהעלים חס שלום, כל דרכי התורה, מראש והצוף, מבית ובראשית, עד למד של נקו ישראל, כל זה פנות מצח הנחש, ועל כן באמת הייתה אז עת צרה גדולה ליעקב מאוד, כמו שכתוב, עמי זכור נמה יעץ בלק, מלך מואב ומענה אותו בלעם בן באור, מה כתוב בהמשך, מי שזוכר, זה בהפטרה, מי שזוכר מה כתוב בהמשך? לא זוכר, למען דעת, נכון? קיצור, זה צריך לזכור שכל הפרשה הזו פשוט זה למען דעת השם, דעת אלוקי, נו? צדקות השם. למען דעת צדקות השם, כן. אז עם כל זה שעברנו את הפרשה והצרה הגדולה ליעקב, צריך לדעת שהנביא אומר, תזכור, למה צריך לזכור מה יעץ בלק ו- ומלך מואב, ומה ענה אותו בלעם? זה למען דעת צדקות השם, בסופו של דבר זה הולך ומברר, הרי חז"ל רצו את פרשת בלק להסמיך לפרשת קריאת שמע, כן? רק משום תוך ציבור לא הסמיכו את הפרשה הזאת. יש איזו סיבה, הסיבה הזאת, כי זה למען, צדקות, למען דעת צדקות השם, בסופו של דבר אם... קיבלנו מזה הרבה, כן, מהפרשה הזאת. את כל הברכות קודם כל, אבל גם את הפער, את הפער להבין מה זה חיות רעות, מה זה מצח הנחש ומה זה מידות טובות ומה זה שורש הקדושה. כן, לפעמים על דרך השלילה אנחנו מבינים. טוב, נמשיך יום חמישי, יש פה עוד הרבה אותיות על בלק בלעם, צריך להפסיק.